שלום, אני מרפאת, קוסמטיקאית מחיפה. נטלי קמפוס, קוסמטיקאית מחיפה. יש לנו מרכז יופי, שאנחנו נותנים מענה לכל מיני בעיות אור, במיוחד אקנה, פיגמנטציה, טיפולי גוף, צלולית והקפאת שומנים. ותמיד היה לנו קושי לעבוד עם פייסבוק. תמיד אין זמן, לא יודעים איך, איך לייעל את זה. זה נראה תמיד מסובך לעשות את זה בצורה נכונה, חוץ מלשים תמונה וזהו, לא ידענו יותר. אז הגענו לאיתן, וזה נראה פשוט משחק ילדים. כל כך פשוט, כל כך נוח, כל כך נתן לנו מענה, כל כך ישר זה לעניין. כאילו זה נראה הכי קל לעשות את זה, ודברים שאנחנו לא ידענו, ונראה אחלה. אנחנו הולכים ליישם את זה. תודה לאיתן, הוא מעולה, הוא מסביר כל כך טוב וכל כך מעולה, ומרגישה שאנחנו כבר הפכנו להיות תותחיות.